בוא נגיד בוקר טוב לעורך הדין ערן בן ארי, שהוא חבר המועצה הארצית בלשכת עורכי הדין. ערן, בוקר טוב. בוקר אור. ערן, תגיד, האירוע הזה בכלל הפיך? הפיך, לדעתי, קודם כל ברור שהוא הפיך. החלטה ב-8 נגד 7 בזמן פציעות של זמן פציעות ובאמצע מלחמה, אחרי שהם קיימו דיון במעמד צד אחד. עכשיו השאלה אם הוא הפיך בטווח המיידי, האם יוגש את מה שקרה דנגת, דיון בגת נוסף, כי נקראה פה הלכה. השאלה אם בית משפט יהפוך, כנראה שהוא לא יהפוך, אם כי הוא יכול לעשות את זה. אבל המוסד, בית המשפט העליון, בשבטו כאחד שיכול להחליט כל דבר שבא לו בכל נושא שבעולם, הגיע למקסימום, לקצה הגרוטסקי שלו אתמול, והמוסד להישאר אותו דבר. זה עניין של זמן, החלטות כאלה לא יחזיקו מהן להחלט. כאשר השאלה היא מה, חקיקה מחדש? כי בסופו של דבר, מעבר לפסיקה עצמה, כי קיצוץ מילת הסבירות הוא לא דבר שעליו ייפול ויקום שום דבר בישראל, אבל העניין המהותי הוא כמובן הסמכות שלוקח לעצמו בית המשפט, אגב, ברוב יותר גדול, של 12 מול 3, לשנות חוקי יסוד. זו הדרמה המרכזית הרי באירוע אתמול. 12 מבין 15 שופטי בית המשפט העליון סבורים שבכוחו של בית המשפט לשנות חוק יסוד שהכנסת מחוקקת. השאלה אם לכנסת יש דרך באמצעים פרלמנטריים להחזיר לעצמה את הכוח הזה, לפחות על חוקי היסוד שלה, להגן מפני התערבות. באופן תיאורטי כמובן שיש את הכוח, חייב להיות כוח. אם אין כוח, ולמעשה 15 איש הם מכובדים ומלומדים ככל שיהיו, יכולים לכתוב בעצמם את החוקה הישראלית, אז אנחנו דמוקרטיה כבר לא, או אפילו רחוק מאוד מדמוקרטיה. ומי שמאמין בדמוקרטיה רוצה להאמין שרצון העם בסופו של דבר הוא זה שצריך לקבוע. ולכן אני אומר, המוסד בצורתו הנוכחית סיים את דרכו אתמול. זה ניצחון פירוס של בית משפט עליון להערכתי. יקום פה בית משפט לחוקה עם סמכויות ברורות, עם חוקה ברורה, הקרץ הזה לא יכול להימשך, לא יכול להיות ש... ערן, אתה באמת סבור... הבלון הזה הולך וגדל וגדל וגדל, ערן, אני אשאל אותך, אתה באמת סבור שבבוקר שאחרי המלחמה, הציבור הישראלי יצא למלחמה על הרכב בית המשפט העליון? לא תהיה לו ברירה. אוקיי, למה לא? לא תהיה לו ברירה, כי הוא פשוט איבד את היכולת לקבל החלטות במדינת ישראל. פשוט איבד את היכולת. המהפכה שקרתה אתמול היא הסטרואידים, המהפכה שהייתה לפני 30 שנה. אם לפני 30 שנה אמרו לנו, תשמעו, אנחנו יכולים לבוא ולהפוך דברי חקיקה של הריבון, של הכנסת, מכוח זה שהכנסת בעצמה יש לה שני כובעים, אחד שהיא כותבת חוקה, מכוננת, ואחד שהיא מחוקקת חוקים, מחוקקת. אז אם יש סתירה בין חוק רגיל לחוק יסוד, אנחנו יכולים להשתמש בסמכות של חוק יסוד כדי להפוך את לבטל חוקים רגילים. מה שקרה אתמול זה צעד, זה 800 צעדים קדימה. זאת אומרת שגם חוקי יסוד הם יכולים לפסול. ואם יכולים לפסול חוקי יסוד, אז הם יכולים לפסול כל מה שהם רוצים. אבל עובדה שאף אחד משופטי בית המשפט העליון לא עמד על הרגליים האחוריות ואמר, אני לא נוטל חלק בסיפור של פסק הדין הזה, אתה מבין? אז אתה נשמע אולי... שלושה אמרו שהם בסמכותם. אבל הם לא דחו ולא אמרו שהם... כאילו זה לא היה באופן חד משמעי וחורץ, לא הייתה כאן איזושהי מחאה של השופטים. בסוף כן ראינו שיש כאן החלטה שהיא ביזיונית, אבל המשיכו עם זה קדימה, ואנחנו יודעים גם שהשופט תמיד הולך להיות שופט בית המשפט העליון, ככל הנראה. נשיא, סליחה, נשיא בית המשפט העליון. כלומר, אלה שרוצים לשמור את הכוח והשרה אצלהם עדיין ימשיכו לתפעל פה את בית המשפט העליון. ולכן אני שואלת את עצמי, מאיפה האופטימיות שלך שמשהו כאן הולך להשתנות? אם קוראים את פסק הדין, אז פסק הדין של השופט עמית הוא פסק הדין הקיצוני ביותר והאמיתי ביותר. בדיוק. מכל פסקי הדין, כי הוא פשוט אומר, לא, אני רוצה שיהיה פחות כוח למוסדות הדמוקרטיים הנבחרים. הצעד הזה נותן להם כוח, אבל אני חושב שזה כיוון ההפוך של מה שצריך לעשות. צריך להגביל את הכוח הזה עוד ועוד ועוד, וזה הדרך לשמור על דמוקרטיה בעיניו. וזה הסיבה, לא כי באמת יש פה איזה משהו קיצוני, שכבר מדינת ישראל הפסיקה להיות דמוקרטית או יהודית בגרעין הקשה שלה, שזה בעצם מה ששופטים אחרים חשבו. הוא אפילו לא שם, הוא אומר פשוט, זה הפוך למה שצריך לקרות, אנחנו צריכים יותר כוח. עכשיו, גוף
שאין לו גבולות, הוא לא מצליח לרסן את עצמו, והוא מתפרע בצורה כזאת, וזה לשאלה שלך, זאת אומרת, גם שופטי המיעוט לא שברו את הכלים, כי הם חלק מאותו גוף. אירן. הגוף הזה, הוא מצא את עצמו בהקשר הזה. אירן, כן? אבל זה לא היה 15-0, זה היה 8-7, כן? זאת אומרת, נכון. שגם בתוך הגוף הזה, יש מסה משמעותית של שופטים שסבורים שהדבר הזה לא היה תקין, גם אם שלושה מהם בלבד הביאו, זאת אומרת, לא לקחו לעצמם את הזכות בכלל, את הסמכות הזאת, עדיין שבעה אמרו, אני לא תומך. זאת אומרת שגם בית המשפט עצמו קרוע, זאת אומרת, אני חושב שגם גם בתוך השיח בימין, אסור לראות את זה כאילו בית המשפט העליון כולו דרס ברגל גסה את הדמוקרטיה הישראלית, כי עדיין בתוכו יש שבעה שופטים שלא היו שותפים לפסק הדין הזה. זה נכון, זה נכון. רגע, בוא נשמע את ערן, ואז משה יצטרף לנו. כן, דבר. זה נכון, תראה, בית המשפט העליון זה לא שהיה כל גרוע שם, ובסוף שם אנשים חכמים ומנוסים, והרבה מאוד דברים שיוצאים תחת ידם, זה דברים טובים וחיוביים, ואפשר היה גם לקדם מדיניות, זה לא שכל מדיניות היא חסם. צריך להבין את זה בהרבה הקשרים, גם בהקשר של התיישבות, גם בהקשרים ביטחוניים. זה לא שהתמונה היא כולה שחורה, אבל בסופו של דבר זה בבוע של העמדות, של הביוגרפיות, של אותם אנשים. גם אתה יכול להסתכל איך זה התחלק, ומי הגיע מאיפה, איזה שופט ואיך הוא פסק. זה מאוד מאוד לא מקרי, ומי מינה אותו. זה לא מקרי, זה פשוט פוליטיקה. אבל אף פעם בתולדותיו, למרות שיש בו קולות כאלה וקולות כאלה וקולות אחרים, הוא לא הגיע למסקנה כל כך כן. מרחיקת לכת וקיצונית. ולדבר הזה חייבת להיות תגובה. עכשיו, זה לא הזמן עכשיו. עכשיו זה לא הזמן להגיב לשום דבר. אני חושב שהעובדה שזה פורסם באמצע מלחמה, ולא קיבלו את העמדה החכמה של השר ארבל, שאמר, קחו את האפשרות, לא מכריח אתכם, לעשות את זה בעוד חצי שנה, בשש אחרי המלחמה. גם אז זה היה מאוד מאוד לא פשוט, אבל באמצע מלחמה שהם עושים את זה, לגבול עצמי מפואר. ועוד בזמן פציעות של שתי שופטות שהם היום נעשה דיון נוסף באותה סוגיה ממש, אז אנחנו יכולים לצפות לרוב פוך. זה לא ככה. לא ככה עושים, ואני חושב שהציבור בישראל באמת לא כרגע, אבל מהר מאוד. וביום שאחרי יצטרך לעשות שינוי, להקים בית משפט לחוקה שיש לו השפעה על השופטים שנמצאים בו, להפריד אותם מהשופטים המקצועיים שישפטו בעניינים פליליים ואזרחיים ובעניינים המנהליים, להעביר את זה לשופטים אחרים, למוסד אחר, המוסד הזה בצורתו מצד עצמי. ערן בן ארי, עורך הדין, חבר מועצה ארצית בלשכת עורכי הדין, תודה.